Me'av achat esre. Shalom, ani bet. Ma Avram ose? Hu ole v'ma'alot. Hu ole v'ma'alot. Ba ad rosh ha'har. Va'ata ma hu ose? Hu yored me'al ha'har. Hu yored me'al ha'har. Shav. Lo. Ain. Al. Al. Al tavo el habayit. Al tavo. Al tavoi el habayit. Al tavoi. Al tavou el habayit. Al tavou. Al tavona el habayit. Al tavona. Al tetze min habayit. Al tetze. Al tetzei min habayit. Al tetzei. Al tetzeu min habayit. Al tetzeu. Al tetzena min habayit. Al tetzena. Altira, altira, ki ein hanachash chai. Ein hanachash chai. Altira. Altir I, altir I. Altir u. Altir u. O. Altira u. Altira u. Altira u. Altir u. O. Altira u. Altir u. O. Altira u. Altirena, altirena. Avram, altal, altal. Velo ala Avram. Shalom. Hazachartem et Ester? Ester, al ta'ali, al ta'ali, v'lo alta Ester. Avram, al tered, al tered, v'lo yarad Avram. Avram, al tochal et hanachash, ki tamehu. Naomi, ze dag. Dag. Al tocheli et hadag, ze ish. Ish. Al tocheli et ha'ish. Al tocheli oto. Al tocheli et ha'ish. Zot para. Para. Al tocheli et ha'para. Ze kelev.
אל תאכלי את הכלב. זה נחש. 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 אל תאכלי את הנחש. את עז. אל תקרא לי עז. אתה שור. אל תקראי לי שור. אברהם, אל תיפול. אל תראי אשתי, כי לא אפול. נעמי, אגיד לך דבר. אימך פרה. אה? מה היא קטה לך? אל תדבר לנעמי שקר. נעמי, אביך מדבר שקר. והוא חמור. אל תאמרי לך כדבר הזה. אל תשלח את ידך ואל תיקח. אקח ולא תראה בית. אל תאמר בלבבך אקח ולא תראה בית. ידעה בית מה אמרתי בליבי. קח. אל תמלא את כוס נעמי שמן. אברהם, אל תשים את נעמי שם, כי תיפול. נעמי. אברהם, אל תיתן לה חרב. אל תראו, אל תראו, כי אברהם אב טוב. וכל זאת, לא באמת. לא באמת. בית, אל תתני לצדקיהו חלב, כי לא טוב לעוף. דקדוק. אל תלך. אל תלך. מה זה? קטל? לא. ויקטול? לא. יקטול? אתה תלך. הדבר כיקטול, היקטול הוא? לא, איננו יקטול.
פעלים שלוש ה. פעלים שלוש ה. קטל. אתה עשית. יקטול. אתה תעשה. אל תעס. אל תעס. תעשה. תעס. עלית. תעלה. אל תעל. אל תעל. אברהם. אל תעל. אל תעל. ענית. תענה. אל תען. אל תען. היית. תהיה. אל תהי. אל תהי. שתית. תשתה. אל תשת. אל תשת. ראית. תראה. אל תראה. אל תראה. תהיה תהי. תשתה תשת. תראה תראה. לא, איננו יקטול. איננו יקטול. ויקטול, ותהי, ותשת, ותרא, ותהי, אל תהי, ותשת, אל תשת, ותרא, אל תרא. ותעש, אל תעש, ותעל, אל תעל, ותען, אל תען. פעלים שתיים וו או שתיים יוד. אתה שמת. אתה תשים. אל תשם. אל תשם. ויקטול. ותשם. אל תשם. אברהם, אל תשם את נעמי שם. איננו יקטול, כי אם יקטל, יקטל, זה יקטל, יקטל. יהי אור. גם זה יקטל, יהי, יקטל. ויאמרו כל העם, יחי המלך שלמה! יחי המלך שלמה! גם זה יקטל. יחי. יקטל. יקטל. יקטול. יקטל. יקטול. יקטל. בית, אני איש חכם לב. יש לי חוכמה גדולה. אברהם, הלא ידעת מה כתוב בספר משלי, פרק ג' פסוק ז'? אל תהי חכם בעיניך. אל תהי חכם בעיניך. אל תאמר, כאשר עשה לי, כן אעשה לו. אל תאמר כזאת, כי לא טוב. אל תאמר, כאשר עשה לי, כן אעשה לו. ספר קהלת, פרק זין, פסוק יוד. אל תאמר, מה היה שהימים הראשונים
היו טובים מאלה. כי לא מחוכמה שאלת על זה. אל תאמר, מהיה שהימים הראשונים היו טובים מאלה. מהימים האלה. הזכרתם? ש? ש כמו אשר. ש כמו אשר. אל תאמר, מהיה שהימים הראשונים היו טובים מאלה. כי לא מחוכמה שאלת על זה. ועתה, כה אמר יהוה, קראתי בשמך, לי אתה. קראתי בשמך, לי אתה. כי אני יהוה אלוהיך, קדוש ישראל. אל תירא, כי איתך אני. ועתה, כה אמר יהוה, קראתי בשמך, לי אתה. כי אני יהוה אלוהיך, קדוש ישראל. אל תירא, כי איתך אני. בני ישראל היכו את עוג מלך הבשן. ויעלו בני ישראל מארץ האמורי דרך הבשן. ויצא עוג מלך הבשן לקראתם, הוא וכל עמו למלחמה, אדראי. אדראי שם מקום, אדראי. ויצא עוג מלך הבשן לקראתם, הוא וכל עמו למלחמה, אדראי. ויאמר יהוה אל משה, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו. אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו. ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון. ויקו אותו ואת בניו ואת כל עמו. ותשלח אסתר המלכה אל מרדכי. הוא מרדכי. מרדכי שמו. מרדכי. זה קמץ חטוף. מרדכי. קמץ חטוף. וזה חטף קמץ. מרדכי. מרדכי. מרדכי שמו. ותשלח אסתר המלכה אל מרדכי לאמור, אל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום. אל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום. נעמי שבה אל בית לחם. ותלך נעמי ורות כלתה עמה. ותבונה בית לחם. ותראינה נשי העיר. ותאמרנה, הזאת נעמי? הזאת נעמי? ותאמר עליהן, אל תקרנה לי נעמי,
קרנה לי מרה. אל תקרנה לי נעמי. קרנה לי מרה. שלום. שלום.